אם את אחרי לידה, בטוח ניסית את כל השיטות להוריד את הפאוץ' בבטן התחתונה. הבטן לא חזרה לעצמה, הוא נראית כמו בחודש רביעי, מקבלת מזל טובים שכבר לא יכולה לשמוע, בטן חלשה נשפכת ונפוחה, עם אור תפוס בגלל היפרדות הבטנית, ושכבות שומן מסביב אחרי קיסרי, שאת סוחבת שנים אחרי שילדת. ואם את יודעת על מה אני מדברת, אולי הגעת למצב שניסית דיאטות, פילאטיס, חדר כושר, ריצות, זריקות, ואולי אפילו חשבת על ניתוח. איך אני יודעת? הייתי במקום שלך אחרי לידה ראשונה, ואלו סיפורים שאנשים מגיעות איתם עליי לתוכנית. ותדעי, זה לא אשמתך, לא לימדו אותנו לעבוד עם שרי הבטן נכון ומדויק, לא בבית חולים, לא במכון כושר ולא בסטודיו לפילאטיס. ועד היום עזרתי לאלפי נשים אחרי לידה לשטח ולכתב את הבטן, להעלים את הפאוץ' שיקש בבטן התחתונה שסחבו שנים, בלי להתיש את עצמך עם עוד דיאטות או כושר מוגזם. או כתחנה אחרונה לפני הניתוח בבטן. ואם גם את רוצה להיות חלק מנשים שהצליחו והיו בהלם מהתוצאה, תלחיצי עכשיו על כפתור מידע נוסף ותגלי איך תוכלי להוריד את הבטן התחתונה, לכתב ולשטח את הבטן שלך, פעם אחת ולתמיד.